לא אכלנו, עוד לא שתינו. שימו לב ללחי השמאלית של גיא נעים, כיצד הוא מעכל באיטיות את המזון. מה אתם מסתכלים? נראה לכם? אני לא מרגיש אותו עקרונית. מה אתה מתבייש? מה אני לא יודע? פייטר שי! מה אתה מתבייש? הוא מתבייש בחברה שלו. הוא לא מתבייש. לא מעניין אותי, גיא סבו. נעים, תגיד משהו למצלמה. תוציאו אותה גם. אני לא אכלתי לו, לא? שיעור כימיה טיפוסי. תנו לב. תסתכלים אותי ואת נעים פה מוקפים בבנות. רגע היסטורי. זה רגע היסטורי, לא יחזור. הנה, המורה לספרות. המורה לספרות. זה בלתי גמורה נראית לי כאן, למה זה לא נראה? זה השיעור הבלתי נגמר. שיעור כימיה הבלתי נגמר. את צריכה להעריך את השיעורים שלנו. זה נפלטי ז'קלין. רביב מעריך את אלינור מאוד, בוא נגיד את זה ככה. והיא באה אליי ומבקשת ממני להתחפש לטרזן והיא ג'יין. סלח לי, אני עם תחתוני אור ואלינור זה לא שילוב הכי טוב כי אני לא אשאר הרבה זמן עם תחתוני אור. אני אוריד אותם למכנסי ג'ינס תודה בר מצווה. מייקל ג'קסון הישראלי, התגלית